למעלה? 5. תחזקי. איפה הוא נויה? איפה הוא? הנה הוא מתחבא פה. עוד פעם. תנפח לי את הוורוד. לא, תנפח לי את השעור. צהוב? אבל אני נפח לך את זה. תקי. בואי. עוד פעם. תקשור. אני קושר. תחזיקי פה. תחזיקי ותספרי עד 5 ותעזבי, תזרקי את זה למעלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה נגמר. איפה הלך? זה הלך לשם. איפה נמצא אותו? לא נמצא אותו. נמצא אותו משם. כן, אני אלך להביא אותו. צריך להביא אותו משם. טוב, אני אלך להביא אותו משם. ביחד, בוא נביא אותו. כן? כי הוא הלך לשם. בוא נלך להביא אותו. בואי נשחק בנחת. אבל פה זה נעול, צריך ללכת מסביב. כן, תיזהרי, לקפוץ ו... שלום. שלום. עד כמה את נויה? מה אנחנו עושים פה היום? נכון, ומה אנחנו עושים פה היום? יש מסיבת יום הוא? למי? נכון, לנויה. בואי תביא לי ידיים ואנחנו נראה לשלום מה אנחנו עושים. לקפוץ. זה יופי. יאללה, תקפוצי עם שלום ואני אצלם. רוצה לקפוץ עם שלום? לקפוץ. תיזהרי נויה. תיזהרי. בואי, לא תקבלי שיווקי, בואי. לא תקבלי שיווקי. להרים אותך? אבל את לא תינוקת, את בת שעה. נכון, את לא תינוקת, את לא בת 2, בת 3. בוא נלך לשתות מים. רוצים? בזהירות? נשתות מים. אבל אני רוצה לנפח את השעור. אני רוצה לנפח את הבלון הצהוב. את הבלון הצהוב? כן. טוב. פעם אחרונה וזהו.